שלום לכם. ברוכים הבאים לניסוי במדעים. בואו נתחיל. לניסוי אנחנו צריכים שמן, סבון כלים, מים. יש לנו כמה סוגי גולות. את כל הצער היקר הזה אף צריכים רק לשאלה אחת. כיצד צמיגות משפיעה על מהירות נפילת הגולות? מטרת הניסוי, לבדוק איזה מבין הנוזלים האלה צמיגי יותר. יש לי השערה, והיא שככל שהחומר צמיג יותר, כך תיפול הגולה לאט יותר. בשביל הניסוי צריך מספר חומרים. צריך 3 כוסות זהות, וגם צריך 3 גולות זהות. סבון כלים 50 מיליליטר ושמן 50 מיליליטר שמן ומה זה ו50 מיליליטר מים וגם צריך סטופר סטופר, כן, סטופר, צריך סטופר תהליך הניסוי מילוק כוס אחד במים כוס אחד בשמן וכוס אחד בסבון כלים. כעת בואו נזרוק את 3 הגולות למבחנות, אחת לכל מבחנה, בו זמנית. נו טוני, מתי אתה זורק? הנה, שקה. מתי מתחילים? רגע, כאן. טוב, הגיע הזמן שנהפוך ונראה איך הגולות שוקעות בזמן, באותו זמן. נכון? 3, 4, ו... תוצאות הניסוי! שמן לקח 4 דקות, מים לקח 10, והנוזל כלים לקח 0.3 שניות. תגיד, אתה מדעת בכלל עם סטופר? מה זה? תקשיב,
בסבון כלים זה לקח 2.14 שניות. ובשמן, זה, על פי מה שראיתי בסטופר, זה לקח 0.6. ובמים זה לקח 0.2. אז? לי יש גם אצבעות, הם גם מודדים בי. לא. דיונים ומסקנות! אנחנו הבנו שלכל מהנוזל שפה יש תכונה. והתכונה הזאת נקראת צמיגות. ואנחנו הבנו גם שכאשר כוחות המשיכה בין החלקיקים חזקים יותר, החלקיקים מושכים זה את זה בחוזקה ומקשים על החלקת שכבות החלקיקים זו על גבי זו. מכאן נובע שככל שהמשיכה בין חלקיקי הנוזל חזקה יותר, צמיגות הנוזל גדולה יותר. במקום ראשון, סבון כלים! וואו! צמיגות חזקה! במקום השני, שמן! ובמקום האחרון, חבל שגיל שם, אבל מים! ועכשיו אנחנו רוצים להגיד תודה למורה שלנו, גו! גולה גולה לסבור. ביי. И как бы это вы сами делали? ככל שגול, שהחומר... דיון ומסקנות! כאשר כוחות המשיכה בין החלקיקים חזקים יותר, החלקיקים מושכים זה את זה בחזקה ומקשים על החלקת שכבות.